אני המוטו שלי, אני פעם אמרתי, חבר'ה, יש אנשים חוזרים בתשובה, הוא חזר בתשובה לפני שעה, שעה, עכשיו, תארי, רק כמו פופקורן, עכשיו יצא מהשיעור, וואלה, קיבל אורות, וואלה, עוד לא מכירים אותו בכלל, לא יודעים בבית שהוא בכלל קיבל על עצמו להתחזק, רק חבר'ה, פתאום הוא שם ציצית, מכירים את אלה שהשתנוורו בשנייה אחת, נהיו בבות? שבת הראשונה שהוא מגיע הביתה לשמור שבת, תחבו את הגיהנום הזה, תחבו את הטלוויזיה, גיהנום, גיהנום, שרפו אתכם. יגיד לי, אתה רציני? יגידו, מי זה הרב הזה שדפק לך את המוח? מה זה השטויות האלה? ככה בונים עולם? אני אמרתי פעם למישהו, תקשיב לי טוב. אני לא אשכח את זה עד היום. תקשיבו טוב, אמרתי בשיעור. באת הביתה בליל שבת, ההורים שלך מחללים שבת. כנס הביתה מבית הכנסת, אבא שלך יושב ליד הטלוויזיה בלי חולצה, בלי גופייה, כל השערות בחוץ, כמו אורנגוטן. אמא שלך קם כן זרוקה שמה, עם חצי בגדים, חצי לא. יש שיעורים סרט בערבית, אתה נכנס הביתה ככה. שבת שלום אבא. הולכנו איכשהו עם המכנסיים הקצרות, עם האורנגוטן, אתה ניגש מנשק לו את היד. אתה יודע מה קורה לו? הוא מתעלף. תברך אותי אבא, תברך אותי. אתה יודע מה זה, איזה מבוכה? אני אומר, אתה משוגע. תברך, שים, שים את היד, שים את היד אבא, שים את היד. ושמח ידו על ראש הפר, שים, שים. אבותיי, האבא הזה יקבל צמרמורת, גש לאמא. איך שהיא נראית, חשופה, אמא שלך. אמא, שבת שלום, כפרה עלייך. ויודעת איזה מצווה, כתוב בהלכה, צריך לשקת את הידים של הורים. ברכי אותי, אמא. אל תגזי, אני אוהב אותך. מה אני אשם? שימו לב, אל תגידי להם תלמיכו את הטלוויזיה. הטלוויזיה עכשיו על פול ווליום, יש לכם מערכת בוז בסלון. כמו קולנוע. נכנס למטבח, ואתה אומר, מי שרוצה להצטרף אליי לקידוש מוזמן, ואתה לבד. שלום עלי. אני מבטיח, מבטיח, חותם מסר אצבעות, שתי דקות הטלוויזיה נעלמת וכולם שומעים איתך במטבח. אמרתי את זה בשיעור, אנשים לא האמינו, אחד בא אליי ואומר לי, הרב, אתה קוסם! אתה יודע מה קרה? אומר לי, עשיתי את זה, אתה לא מאמין. ישבו איתי כל הסעודה. אבא שלי שם טישו. אתה לא מאמין. אתם מבינים? זו אמת לאמיתה. רק ככה מושכים בני אדם. מושכני אחריך נרוץ, אתה תראה לי שזה טעים, אתה צועק.